שלום וברכה מוריי ורבותיי. ערב שבת שלום, שבת פרשת דברים. אנחנו מתחילים חומש חדש. השבת הזו היינו אמורים לצום את צום תשעה באב, לכן הוא נדחה ליום ראשון. כי אין שום דבר שיכול לדחות את מצוות עונג שבת מלבד יום כיפור. יום ראשון, ממוצאי שבת בלילה, ועד יום ראשון בלילה, לאחר צאת הכוכבים, כולנו יחד צמים ומתאבלים על חורבן בית המקדש. דיברנו בשבוע החולף רבות על אהבת חינם בתמורה לשנאת חינם שהחריבה את בית קודשנו ותפארתנו, ועד היום אנו אבלים על כך. אבל כאן נשאלת השאלה. אם יש לי מישהו מבני המשפחה, ובעיקר מהילדים שלנו המדהימים והחמודים, אותם אני רוצה לחנך, יש להם איזושהי בעיה, איזושהי התנהגות שמפריעה לנו, איזושהי מידה שהם אמורים לתקן, האם גם אז להשאיר את כל ההערות בצד ולהעניק להם אך ורק חום ואהבה? מתי הם ילמדו להתיישר? מתי הם ילמדו לשנות אורח חיים שגוי? התשובה על כך, מוריי ורבותיי, בתחילתה של פרשתנו. משה רבנו לפני מותו הולך ומאיר לעם ישראל מספר הערות על כל היחסים הארוכים והמורכבים שהיו לו איתם במהלך כל שנות חייהם המשותפים. משה רבינו מקפיד על שלושה דברים. הוא מקפיד שההערה תהיה אך ורק ברמז, בצורה שקטה ועדינה, שמי שאמור להיפגע לא ייפגע כאשר הוא מקבל את ההערה. הוא מקפיד שזה יהיה כאשר כל עם ישראל נמצאים יחד, ואף אחד לא יאמר, אילו הייתי, הייתי יכול לענות, כי גם אתה היית, וכולנו בעצם היינו שם, כך שלכל אחד מאיתנו לו הייתה תשובה על תוכחתו של משה, הוא יכל להשיב. הדבר האחרון, הוא עשה את זה אך ורק לפני מותו, כי הוא אמר, אני לא רוצה מחר לפגוש את אותו אדם שיעלב ויפגע מכך שאמש הערתי לו הערה. ביום בו משה רבנו עולה למרום, הוא יושב מול כל עם ישראל, הוא מטיח בהם בעדינות את האשמות שאמורות ליישר אותם. אף אחד מאיתנו לא אמור להמתין ליום מותו, בכדי להגיע למצב בו הוא זוכה לחנך את ידיו. אבל דבר אחד צריכים ללמוד ממשה רבנו, תעשה הכל, בכדי שהגלולה המרה תהיה עטופה בסוכריה מתוקה, שהבן שלך לא ייפגע מהדו-שיח הזה, שהבן שלך לא יקבל את זה בצורה קשה, שיקבל את זה באהבה ויותר מכל יחוש עד כמה אבא שלו, לפני שמאיר לו, קודם כל אוהב אותו. לומדים את זה עם משה רבנו וזוכים לילדים פרחים. ברכת שבת שלום ומבורך ממני, ומכל צוות החיזוק היומי העולמי האוהב, מעריך, מוקיר, מעריץ ומה לא, וברוכים תהיו.